חז"ל אומרים על נדב ואביהו שזה לא שהם טעו, לא שהם עשו משהו לא נכון הלכתית, אמרו הלכה לפני משה רבן. אנחנו רואים בחיים כמה האגו שלנו משתלט עלינו והורס לנו את החיים. במקום שאנחנו חושבים קדימה, חושבים על איך להסתדר, חושבים על איך לסדר, אנחנו חושבים על האגו שלנו ואיפה אנחנו נמצאים בתוך התמונה, ואנחנו הורסים לעצמנו, הורסים לעצמנו. נדב ואביהו כתוב שהורו הלכה לפני משה רבן, ואפילו שהוא אמר ככה והם אמרו אחרת, ועל פי הרבה מחז"ל אומרים שהם אפילו צדקו, עצם זה שהם חלקו עליו הם טעו, עצם זה שהם ראו בעצמם גדולים מדי הם טעו. בואו נחשוב על איפה אנחנו יכולים להיות יותר ענבים ויותר להתחשב ויותר להיות ביחד עם האחרים. שלכולנו שבת שלום וברך כל טוב.